כנראה אני חייב לכם הרבה הסברים. כן, הסיבה למה אני לא העליתי הרבה סרטונים, זאת אומרת הרבה זמן, אז כבר נגמר לי הרעיון למה לעלות. בואי אספר קצת על ההיסטוריה שלי ביוטיוב. הכל התחיל עוד ב-2013, בו העליתי את הסרטון הראשון שלי. אני לא בדיוק זוכר איך קוראים לערוץ ואיך קוראים לסרטון, אבל אני זוכר שזה היה בסוף 2013. למה הסרטון לא היה כל כך מצליח, כי זה רק אני מרביץ למצלמה, כן, זה מה שזה היה, אבל לפחות אני מאוד התרגשתי מזה והעליתי את זה בשמחה, כי אז הייתי מאוד מתלהב מזה. ונעבור כבר ליוני 2014. בואו לא אני העליתי את הסרטון, אבל אני הייתי שם, של סיום כיתת A. כן, זה היה רגע טוב. אחר כך עוברים לסוף 2014, בו מציגים אותי עוד פעם בבית ספר, רק בתחילת כיתה ו'. שם כבר הייתי מאוד מתרגש. אומנם לא הציגו אותי בצורה הכי טובה, כי הציגו אותי שם משהו מביך, ואני לא רוצה לספר אותו, אבל לפחות התרגשתי שהייתי שם, ושאנשים ראו את זה. ואז זה כבר עובר לתחילת כיתה ז'. בדיוק לפני שנה, ב-17 לאוקטובר 2015, פתחתי את הערוץ הישן שלי. כן, ושם גם העליתי את שני הסרטונים הראשונים שלי. בו, אחד מהם זה שאני מראה שחיל שלי בפיפא. כל כך התרגשתי אז. אז הסרטון השני הוא על 4 דרכים להטביע. שבו, טוב, אתם כבר יודעים, אני פשוט מטביע על סל נמוך. אומנם לא בצורה הכי טובה, אבל לפחות בשמחה מלאה, ושאהבתי להעלות את הדברים האלה. ואז זה המשיך למשחקים לטאבלט שאני מעלה, ופשוט מתרגש מזה, עד שהגיע ההייטר אריאל. אריאל היה הייטר ממש שהלך רחוק מדי לערוץ, ופשוט רשם ממש כמעט כל סרטון תגובה רעה. הוא פשוט כבר הציק לי הרבה זמן, ואמרתי, אז בשביל מה אני עושה את זה? הרי זה לא ישנה כלום. הוא תמיד ימשיך לכתוב לי תגובות רעות. אז פשוט הלכתי בלי להגיד לערוץ הישן שלי. פתחתי ערוץ חדש, בשביל להתחיל דף חדש. עכשיו, אני לא אומר שעשיתי דבר רע. בהתחלה דווקא הערוץ ממש הצליח. הוא השיג ב7 סרטונים כבר 30 סאבים, שבשביל ערוץ מתחיל זה די בסדר. אבל אז מגיעים לסוף הלימודים, לתחילת החופש הגדול, ה-20 ליוני, שבו הערוץ הגיע כבר ל-35 סאבים, ובמתי שהתחלתי עוד פעם לעלות סרטוני גיימינג, הערוץ כבר לא כל כך עלה בסאבים. הוא עלה בצורה מאוד איטית, לקח לי חודשיים משם לעלות ל-50 סאבים, וגם הצפיות הם לא גדלו. פעם הם היו גודלים לאיזה 100 ומשהו, ל-400 עכשיו, כן. ואז כשבחופש הגדול הם פשוט הגיעו רק ל-50, ל-60, וכבר לא ידעתי מה לעשות, מה לא עשיתי בסדר. אולי הערוץ, כאילו אולי הצופים שלי פשוט לא אוהבים לראות אותי משחק. אז אמרתי לעצמי, אז בוא נעשה תוכן חדש, יותר מצחיק. ואז זה מגיע לתחילת הלימודים, ה5 לספטמבר, בו החלטתי לפתוח תוכן חדש, לעשות משהו חדש בערוץ. עכשיו בהתחלה זה קצת הצליח, כן, הגענו משם כבר ל-60 סאבים, אבל אז בשלושת הסרטונים האחרונים שלי, עוד פעם הצפיות נמכו, הסאבים לא גדלים, ואני כבר לא יודע מה לעשות. אני כבר לא יודע מה לענות. נגמרו לי הרעיונות. פשוט נגמרו לי. ובגלל זה אני רוצה לקחת הפסקה קטנה. לחשוב קצת, מה לעשות בתוכן. ההפסקה הזאת גם יכולה לקחת משהו כמו 2-3 חודשים. אני לא יודע כמה זמן זה ייקח לי. זה ייקח מספיק זמן עד שאני אמצא מה לעלות. עד אז, תצפו לסרטונים החברים שלי, שממש אני מצפה שתעשו להם סאב בו. ליאון גיימינג, שמעלה סרטונים ממש מדהימים, שבו הוא מעלה על GTA והכל, והוא כבר ב7 סרטונים, והוא פי 2 יותר סאבים ממה שאני קיבלתי אז.
הוא פשוט מצליח. אני רוצה שתעשו לו סאב ותעזרו לו להגיע ל-50. אני כל כך רוצה שתעזרו לו להגיע ל-50. גיימינג טו פאנברו, הולי שיט, פשוט יוטיובר מדהים. הוא עושה מה שכיף, הוא עושה לו משהו בראש. הוא אמנם, איך קוראים לזה, יש לו רק 33 ו-14 סרטונים, אבל חבר'ה, אמור להיות לו יותר, אוקיי? הוא מלא מהשמחה שלו, הוא גם עורך עכשיו. אני רוצה שתעשו לו סאב. אני רוצה שתעזרו לו להגיע לפחות ל-40 או 50. כמה שתוכלו. והאחרון, אלה סופר גיימינג, כן, הם לא כל כך עורכים, אבל הם מעלים את התוכן שהם אוהבים לעשות. אולי הם כבר לא כל כך מעלים סרטונים, אבל אני די בטוח שהם יחזרו יום אחד. אז תעשו לשלושתהם סאב. תעשו גם לדעי סאב גיימר האל. הוא קצת רצה לפרוש, אבל כנראה שבסוף הוא לא רוצה. אבל הכי מתאים זה לעשות לסופר גיימינג, גיימינג טו פאנברו ולליאון גיימינג. תעשו לשלושתהם סאב עכשיו, אתם חייבים מוכרחים. אז כאן היה סרטון להיום, ניפגש מתישהו בעתיד. יאללה ביי.